צהריים טובים לכם. אתם מצטרפים אלינו ל-20 לייב כאן בערוץ 20, גם ברשתות החברתיות וגם בטלוויזיה. רצועות השידור שבה אתם שואלים ואנחנו עונים בתקווה, כמה שאנחנו יכולים, למי שלא מכיר, אני שי רוזנגרטן. ובואו ננסה פחות או יותר לתת לכם כמה נושאים לקראת השאלות שאתם כמובן מוזמנים להעלות. אז מה היה לנו ביממה האחרונה? יש לנו גם את סוגיית ספינת הסוחר הליוס ריי הישראלית, שבעצם הותקפה על ידי האיראנים, ככה אנחנו בעצם מבינים. גם ראש הממשלה התראיין היום בבוקר לאריה גולן ברשת ב' ואמר שבהחלט מדובר על מתקפה איראנית, ומצד שני האיראנים מכחישים. מהצד השני יש לנו גם את ענייני הקורונה שלנו. של היום יש לנו את בגץ שמחליט שצריך בעצם לצמצם את איכוני השבק ובעצם להביא איזשהו מתווה מחודש ומצומצם לאישור הממשלה, וגם פתיחת הלימודים כמובן שכולנו מצפים ומחכים לראות מה יקרה בנושא הזה. יש עוד שלל נושאים, למשל הקורונה בעולם, מה קורה בניו זילנד לעומת מה קורה כאן בישראל. אתם כמובן מוזמנים כבר להמשיך ולהעלות ולשלוח לנו כל מיני שאלות. בואו נראה מה אומרים לנו כאן. יש לנו את יעקב אפרים, בואו נראה מה הוא רוצה, מה הוא כותב לנו כאן. רק ביבי ליכוד מחל. טוב, בסדר גמור, אנחנו לא ניתן פה יותר מדי את דעתנו, אבל אתם מוזמנים להמשיך ולהעלות את התגובות שלכם לכאן. תגידו מה דעתכם, האם יש לכם ילדים שאמורים להיכנס לכיתות בימים הקרובים, תלמידי כיתות זין עד יוד, מה דעתכם לגבי התקיפה האיראנית, מה דעתכם לגבי בגץ. עוד נושא שהיה לנו כאן לגבי סוגיית עונשין שניתנה לניסיון פיגוע, למחבל מתואב שניסה לבצע פיגוע לפני שנה וחצי, אם איני טועה, וקיבל 4 שנות מאסר בלבד, מתוך איזושהי טענה שבעצם מדובר לטענת השופטים שבעצם הוא הונה מאיזה שהם נטיות אובדניות אפילו, משהו כזה הייתי אומר. יאללה, קדימה, שלחו שאלות, מחכים לכם כאן. בואו נראה מה אתם אומרים בינתיים. יש לנו כאן, טוב, אנחנו עוד אומרים לנו כאן צהריים טובים ושלום. בואו נראה, אנחנו עוד מחכים לשאלות שלכם. מדי פעם ניתן לכם עוד קצת דברים להתעסק איתם, חיסונים, האם אתם מעוניינים להתחסן, לא להתחסן, חוששים אחרי מנה ראשונה, אחרי מנה שנייה, אם אתם יודעים או לא יודעים, ראש ממשלת הודו, נרנדרה מודי, התחסן היום בפעם הראשונה, אלה תמונה שלו לאינסטגרם ובעצם השוויץ, חברים, עם ראש ממשלת הודו היקר, שאנחנו כמובן בעלי ברית קרובים, אם הוא מתחסן, למה אתם לא? אז אם יש לכם חששות, טענות, מענות בנושאים האלה, אתם יכולים להעלות. יש לנו גם את הסקרים האחרונים, האם תיתכן ממשלת ימין או שלא תיתכן ממשלת ימין, גם זו סוגיה שבהחלט אפשר לדון עליה. בוא נראה מה אומרים לנו. הנה, מתחילים להעלות לנו תגובות. יש לנו כאן את נירה אלו, שכותבת כל זמן שהימין התנצל כל הזמן על המדיניות שבגינה נבחר, אנחנו נהיה בצרות. כן, תראי נירה, בעיקרון, יש אמת באמירה הזו. אני חושב שאמרתי גם פעם שעברה שהייתי כאן ב-20 לייב, הימין, אני חושב בשנים האחרונות, החליט שהוא מפסיק להתנצל. יש לנו בעצם איזושהי בעיה של עודף ממלכתיות, לדעתי. אני חושב שרואים את זה הרבה מאוד במערכת הבחירות האחרונה. כולם מנסים להיות כל כך ממלכתיים, כולם מנסים להיראות נורא מנומסים, והאידיאולוגיה נשארת בצד. אז במקום לשחק בתור שחקנים ולהיות נורא תיאטרלים ומנומסים, הימין באמת, אני חושב, ונבחרי הציבור של המחנה הלאומי מבינים שמצביע הימין רוצים לקבל נבחרי ציבור שבאמת פועלים לטובת אותם דברים שבאמת קריטיים, ואני באמת מסכים לדעתך שהימין צריך להפסיק להתנצל. בכלל, אני אגיד אפילו בלי קשר לימין ושמאל, כל מפלגה שיש מאחורי האידיאולוגיה צריכה לעמוד מאחורי אותה האידיאולוגיה ולפעול בהתאם, ובהתאם לכך גם יבחרו באותה מפלגה, לא צריך לחשוש. בואו נראה מה עוד כותבים לנו. הנה, בואו נראה, זו שאלה מעניינת, יש לנו את ספי קרמלי, בואו נראה מה הוא כותב. מה דעתך על הפקה פקה ששה ששה של נתניהו?
תראה ספי, בעיקרון אפשר להתווכח על הנוסח, ישנם כאלה שחושב שרואים את זה בתור משהו שהוא פחות ראוי, ישנם כאלה שחושב שזה יותר ראוי. לדעתי, אתה יודע, אומרים שראש הממשלה נתניהו הוא אלוף בסלוגנים וסיסמאות, ואני חושב שזו תגובה שהיא תגובה מתבקשת לאור השאלות שהוא נשאל. תראה, אני לא יודע למי מכם יצא לשמוע את הרעיון של ראש הממשלה היום בבוקר, התראיין לאריה גולן, ובעצם זה פחות רעיון, זה יותר ממש התחה של האשמות, למה כל הזמן אומר לו, למה כל הזמן אתה אומר אני ואני ואני, ולמה כל הזמן, ולמה אתה לא מתייחס לכל אותם אלפי מתים כתוצאה ממגפת הקורונה. עונה לו בעצם ראש הממשלה נתניהו, אם אנחנו נתעלם רגע מהששששש פקה פקה, מה שזה לא יהיה, בסדר, יש לנו גם את הנה-נה-נה-נה שהוא אמר ליונית לוי, זה פחות קריטי, אבל מה שראש הממשלה מנסה לומר, זה שיש הרבה מאוד פוליטיקאים אינטרסנטים ופופוליסטים, שבאים ואומרים, באמת יסלחו לי גם, אומרים המון, המון שטויות, מנסים לבוא ולומר, פעם אחת שאין קורונה, פעם אחת שיש קורונה, פעם אחת שאין חיסונים ולא יהיו חיסונים, ופעם שנייה שיש חיסונים וצריך ללכת להתחסן, חלקם נעים על הגבול, ובעצם מה שאומר ראש הממשלה נתניהו, לא מעניין אותי כל אותם קשקושים וכל אותם אמירות פופוליסטיות של אותם פוליטיקאים, מה שמעניין אותי זה טובת מדינת ישראל, ובעצם הוא לא סתם אגב מציין את שמה של הגברת ששה ביטון, חברת הכנסת, כי כולנו זוכרים מה היא אמרה כשהיא נשאלה באולפנים לגבי כמות החולים שתגיע, אם לא התחסנו ואם יפתחו את המסחר וכולי, ופתאום כמובן שהדעה שלה השתנתה. אז בואו כמובן נזכור גם את זה, ונראה את השאלות הבאות שלנו. בואו נראה מה יש לנו כאן. יש לנו כאן ביבי לעוד כמה שנים טובות, יש לנו הרבה כאן מצביע ליכוד. בואו נראה. יש לנו כאן, רגע. רק ביבי בעזרת השם יעזור, צהריים טובים. הנה, בבקשה. זו לא שאלה, אבל זו כן קריאה שאני רוצה לתת לה כמובן את ה... במה, לכו להתחסן, זה מציל חיים, שי כהן. זה באמת תמיד זמן טוב לבוא ולהזכיר ולומר שמי שלא התחסן עד עכשיו, לכו להתחסן, חברים, לכו להתחסן. כולנו רואים מה קורה בימים האחרונים. אתם יודעים, יש את הווריאנט הבריטי ואת הווריאנט, עכשיו אומרים, הניו יורקי, וכמובן הדרום אפריקאי והברזילאי, וכל מדינה מפתחת לעצמה איזשהו וריאנט משלה. אבל אני חושב שבאמת צריך לבוא ולזכור שגם עם וריאנטים וגם בלי וריאנטים מדובר על מחלה מסוכנת מההתחלה ועד הסוף. וככל שאנשים לא יתחסנו, פוטנציאל המוות ילך ויגדל. ואנחנו באמת רואים שאוכלוסייה המבוגרת בישראל התחסנה כמעט במלואה, אני לא זוכר את הכמות המדויקת, אם זה 80, 85, 90 אחוז. ועכשיו לאט לאט מה אנחנו מתחילים לראות? שאותה אוכלוסייה, אותה שכבת גיל שעד עכשיו לא התחסנה, שזה השכבות הצעירות, שכבות הגיל של בין 20 ועד 30, אפילו עד 40, פשוט חשופים לסכנה, אותו וירוס קורונה בעצם מצליח לפגוע באותה אוכלוסייה כי היא לא מחוסנת, ואנחנו רואים קורבנות, אנחנו רואים קורבנות בדמות של בחורים צעירים, אנחנו רואים קורבנות בדמות של נשים בהיריון, עם העוברים שלהם, אמהות לילדים, זה לא הזמן לשחק בחיים שלכם, וזה לא הזמן לבוא ולהקשיב לכל מיני אנשים שהם פרופסורים ודוקטורים מטעם עצמם. לכו להתחסן, חשוב מאוד. ובואו עם האמירה הזו נמשיך ונראה מה אתם כותבים. בואו נראה. יש לנו כאן... עוד פעם שי כהן כותב פקה פקה ששה ששה, זה מתחרה זה יפה עם ננה. בואו נראה, כותב לנו רוי ציון, הוא כותב, פתחו בחקירה נגד הממד החמישי, ברור לכם איך זה יסתיים נכון. נכון, יותר נכון הוא שואל. תראה רוי, מה אני אגיד לך? רובנו יודעים איך מערכת המשפט שלנו עובדת. אנחנו, בין אם אנחנו, בוא נגיד, גם אנחנו לא יודעים ב-100%, אנחנו פחות או יותר יודעים לשער לאן הרוח נושבת. אז קודם כל זה נכון, ולמי שלא שמע, לאחר שנים, לדעתי 4 או 5 שנים, בעצם התחילה המשטרה, מה שנקרא, להגביר הילוך בנוגע לפרשת הממד החמישי,
הוצאו צווי חיפוש מעמיקים במחשבים של בכירים באותה חברה, מימד החמישי, שכאמור יש איתה כל מיני חשדות של מרמה והפרות אמונים, אם איני טועה לגבי איזשהו מכרז של טכנולוגיה מתקדמת שאמורים לבצע מול משטרת ישראל, לקבל על זה 50 מיליון שקלים, ועכשיו באמת מעלים מילוך. אני חושב שאתה יודע מה, אם אנחנו מדברים כאן על אינטרסים פוליטיים, קודם כל, כולנו באמת מקווים שמשטרת ישראל וגם הפרקליטות ומערכת המשפט יעשו את עבודתה נאמנה, גם כשלא מדובר על ראש הממשלה נתניהו וגם כשמדובר על אישיות פוליטית אחרת. אני חושב שהנושא הזה פתאום צץ ועולה, בוא נגיד זה ככה, אפשר להעלות על הדעת שהנושא הזה פתאום צץ ועולה ופתאום חיכו עד הרגע הזה להעלות תילוך בנושא הזה של פרשת הממד החמישי, כשבני גנץ הופך להיות דמות פוליטית שפחות מאתגרת את בנימין נתניהו, דמות פוליטית שכבר לא מובילה את מחנה המרכז שמאל, דמות פוליטית שיש מאחורי רק 4 מנדטים, ואז אפשר לבוא ולתקוף, כשהדמות המובילות הן בעצם כרגע מהצד השני כמובן, זה יאיר לפיד וגדעון סער ונפתלי בנט, אז אפשר לבוא ועכשיו להתחיל לחקור את בני גנץ, איפה הייתם כל הזמן הזה? למה עד עכשיו לא ניתנו הצווים האלה שבאמת היו יכולים לבוא ולחקור לעומק את בעצם את אותם מחשבים ולראות מה קרה? אז פתאום עכשיו אחרי שאנחנו הולכים למערכת בחירות נוספת, ובני גנץ כבר די מנוטרל, והוא גם ככה מה שנקרא דמות פוליטית או חייל פחות שימושי, אז אפשר להתחיל לבוא ולחקור מה קורה איתו ומה קורה עם הפרשה שלו. אני לא יודע כל כך איך הדבר הזה יכול להסתיים, כאמור, בגלל שהמצב והסיטואציה הפוליטית השתנתה, אבל אני כמובן מקווה שבאמת יגיעו וימצאו את הדין עם כל מי ששרח במערכת, בין אם זה בכחול לבן, בין אם זה במשטרה. ועם האמירה הזאת, אנחנו יוצאים להפסקה קצרצרה ומיד חוזרים. סטרים לייב, תודה שחזרתם אלינו, אתם כאמור מוזמנים להמשיך ולשאול אותי שאלות, כן, כמובן זו רצועת השידור שבה אתם שואלים ואני משתדל לענות כמיטב יכולתי. בואו נמשיך, אספנו עוד קצת אמירות ושאלות שלכם במהלך ההפסקה הקצרה. יש לנו כאן את רוי שבעצם אומר שכחול לבן בעצם גורמים נזק לאזרחי ישראל בהתנגדות של למתת מענקים לאזרחים, חוסר רגישות. רואי, אני חייב לומר שבעצם מי שבאמת חוסם את מתן המענקים הוא היועץ המשפטי לממשלה. ולמה? כי בעצם מדובר לטענתו ולטענת גורמים משפטיים שמדובר בעצם על איזשהו שוחד בחירות או איזושהי השפעה שהיא לא קשרה על מערכת הבחירות, ועל זה בעצם ראש הממשלה נתניהו התראיין לא פעם ואמר שהדבר הזה הוא בלתי סביר בעליל. זה כמו שיגידו שבעצם אסור לתת חיסונים לאזרחי ישראל, מכיוון שבעצם מדובר בעצם בשוחד בחירות אפילו. אז אי אפשר לעשות שום פעולה חיובית לטובת אזרחי ישראל כשאתה בממשלה, מסתבר. אי אפשר להטיב עם האזרחים, כי אתה בעצם משפיע על הבחירה שלהם. אז מה נעשה? נשב בשקט ולא נעשה כלום. במשך מערכת בחירות לא תהיה ממשלה, לא יהיה ראש ממשלה, לא יהיו שרים. נשב ולא נעשה שום דבר. טוב, תשמע, מה אני יכול להגיד לך? אנחנו כולנו מקווים שבעצם אותם תוכניות של מענקים ומה שצריך להינתן לאותם עסקים שבאמת נמצאים במצוקה, אנחנו באמת, אני מקווה ברמה אישית שיגיעו, אבל לצערי הרב, כמו שאתם רואים, יש מה שנקרא דרג שרוצה לקבל החלטות ויש דרג שמקבל את אותן החלטות ומחליט בשביל מקבלי ההחלטות. חברים, עד שלא תצביעו בהתאם ועד ש לא תהיה פה מה שנקרא אמירה ציבורית חד משמעית, המצב הזה יימשך. זה מה יש, אין מה לעשות. אם העם הוא הריבון, העם צריך בעצם להגיד את דברו בעניין הזה. אגב, לפני שאני עובר לאמירה הבאה שלכם, מישהו מכם נתקע בפקקים אתמול בדרך לירושלים, היה אתמול, כמו שאתם יודעים, שושן פורים, אני חזרתי כאן מהאולפנים באזור אחר הצהריים, ראיתי פקק בכניסה לעיר, אני חושב באזור ה-20 קילומטר, אני חושב שאני לא מגזים עד שער הגיא, פשוט מטורף, פשוט מטורף. אם יש מישהו שהיה באותו פקק אתמול ורוצה להגיד איך זה הרגיש, והאם הוא יצא מהרכב, ואתם יודעים, היו ממש אנשים שהלכו ברגל, אז אם יש אנשים שחוו את הדבר הזה, אני אשמח אם תגיבו. בואו נראה מה עוד יש לנו כאן
בתגובות שלכם, נסתכל, ונראה, טוב, יש לנו את ראובן בוחבוט, הוא כותב למה היועץ מסרב לחקור את נפתלי בנט, הרי הוגשה תלונה כנגד בנט, האם בנט עכשיו משמש אותם, ולכן היועץ מחזיק בגרון של בנט. כמובן, פרפרזה על זה שהיועץ המשפטי בעצמו אמר ששי ניצן מחזיק אותו בגרון. אני אגיד ככה, קודם כל, לפני שאני עונה לשאלה, אני אגיד שאני לא בקי בפרטים לחלוטין, ואני לא בדיוק יודע על איזה תלונה מדובר, אבל כן קראתי פחות או יותר שהוגשה אותה תלונה כנגד בנט, והוחלט שלא לפתוח. עכשיו תראו, המצבים האלה הם מצבים בעייתיים ביותר, כי בסופו של דבר אנחנו אמורים כאזרחי מדינת ישראל לסמוך על שומרי סף מסוימים, טובים ככל שיהיו, שהם יקבלו את ההחלטות, בהתאם לחוק במדינת ישראל, האם צריך לפתוח בחקירה פלילית, או האם צריך פשוט, מה שנקרא, לגרוס את התיק, להכניס אותו, מה שנקרא, לפח ההשפעה של ההיסטוריה. ואם אנחנו יכולים באמת לסמוך על העניין הזה, אני לא יודע, אתם יודעים, אני אגיד לכם שאני לא יודע, מאמין לפה, מאמין לשם, יגידו גם שאני תוקף את מערכת המשפט, אבל מה אני יכול להגיד לכם, חברים? מה אני יכול להגיד לכם? אני יכול להגיד לכם בשיא הכנות שאני לא יודע. אני לא יודע למה התקבלה החלטה, למשל, אצל בנימין נתניהו, כן לפתוח בחקירה, ואצל אנשי ציבור מסוימים, למשל, כמו נפתלי בנט, לא לפתוח. אני יכול לקוות, כמוכם, שבעצם אותם החלטות, אותן החלטות יקבלו משיקולים שהם שיקולים אובייקטיביים ורציונליים ונכונים, אבל כולנו בסופו של דבר בני אדם, ולצערי הרב אנחנו רואים לאיזה אנשי ציבור נפתחים תיקים במשטרה ולאילו אנשי ציבור לא נפתחים, ומה היחס לאנשי ציבור מסוימים ומה היחס לאנשי ציבור אחרים. לא יודע להגיד לכם, אבל שאלה טובה. בואו נעבור לשאלות הבאות שלכם, בואו נראה. אני רואה שאתם אוהבים לראות פה, להעלות כאן שאלות לגבי סוגיית מערכת המשפט, אבל אני רוצה לנסות ולראות אולי יש דברים אחרים. כן, יש לנו את רחל נגר, שהיא בעצם כותבת, נראה, כן, כתוב לנו כאן על המסך, החרדים תוקפים את המשטרה, התכבדו והתגייסו למשטרה, ונראה איך הם התמודדו מול חבריהם. זה גם נכון, למי שראה או לא ראה את אותו מקרה דריסה, שהוא באמת טרגדי לחלוטין, למשל, ראינו למשל את אותה התקהלות של חרדים במאה שערים, שאגב זה למשל לא היה מול פני המשטרה, אלא מול רכב של פלסטיני, לדעתי תושב מזרח ירושלים, שבעצם בסופו של דבר האירוע הזה הסתיים בדריסה. ואתם יודעים, יש פה גם עניינים אחרים שקשורים גם באופן כללי להפגנות ולהתקהלויות שאנחנו רואים בקהילה החרדית, ולהתעמתות שלהם עם המשטרה ועם הציבור הכללי, ולמה הדברים האלה גורמים. קשה לומר שהמשטרה פועלת הרבה פעמים בצורה הנכונה ביותר, לפחות לטעמי, אני לא שוטר, אני יכול להגיד לכם רק את דעתי בלבד. זה נכון שיש גורמים קיצוניים במגזר החרדי, שבעצם לפעמים ממש פורקים כל עול, הרבה פעמים לא נשמעים להנחיות הקורונה, ואני הראשון, ביחד עם הרבה חבריי כאן בערוץ 20, שיגיד שכל הפרה של הנחיות וכל איזושהי התפרעות שעושים כנגד כוחות הביטחון, וביניהם כוחות המשטרה, היא פסולה לחלוטין. מהצד השני אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, האם האכיפה שמתבצעת כנגד המגזר והאוכלוסייה החרדית, האם האכיפה הזו היא מתבצעת באותו אופן כפי שהיא מתבצעת כלפי האוכלוסייה החילונית, כלפי הציבור החילוני או כלפי המגזר הערבי? ובעניין הזה אני חוזר עוד פעם לאותן חסימות כבישים שהיו במהלך יום ראשון, אתמול, יומיים לפני כן אנחנו ראינו את אותן מסיבות גדולות שבעצם עשו בשוק הפשפשים בתל אביב ובכלל, והמשטרה אמרה שאין שום הנחיה שאומרת שאסור פשוט מה שנקרא ללכת ולהסתובב במרחב הציבורי, ואין שום דבר שאוסר על זה, וזה בסדר גמור, ונתנו למסיבות האלה להתקיים. אממה, יום למחרת הבינו שמגיע שושן פורים, ומסתבר שמה שאפשר לעשות בירושלים, סליחה, מה שאפשר לעשות בתל אביב, אי אפשר לעשות בירושלים, ופתאום את ירושלים מכניסים למסור, כי חוששים שבעצם אותה אוכלוסייה חרדית תחגוג את חג שושן פורים, ושם זה לא בסדר. אז זה נכון, שהאוכלוסייה החרדית והמגזר החרדי צריך להישמע להנחיות, וכולנו צריכים לכבד את כוחות הביטחון ואת משטרת ישראל,
אבל באותה נשימה אנחנו צריכים לומר שמבחינתי לפחות יש כאן איזשהו גרעין של אמת ויש כאן איזשהו שורש אמיתי לתסכול הרב במגזר החרדי מהתפקוד של המשטרה, מהאופן שבו המשטרה אוכפת את המדיניות ואת התקנות, ואני לא רוצה לבוא ולהמשיך עוד ויש עוד מה לבוא ולהגיד למשל בוועדת הכלכלה שהיום יושב ראש הוועדה חבר הכנסת מרגי אמר שהתקבלו לידיו עדויות ממש של תושבי העיר שהגיעו ברכבים פרטיים ולא בתחבורה ציבורית כפי שניתנו ההנחיות למשטרה לאסור אך ורק על תחבורה ציבורית אלא רכבים פרטיים של אזרחים פרטיים שרצו להיכנס לרחובות לעיר ירושלים לחזור הביתה ופשוט ראו אנשים, ככה אומר יושב ראש ועדת הכלכלה, לא אני, אומר, ראו אנשים עם חזות חרדית והחזירו אותם חזרה. אמרו להם להסתובב. אז אני אומר עוד פעם, כולנו צריכים להישמע להנחיות, וכולנו צריכים, מה שנקרא, לבוא ולקבל את כוחות הביטחון, ומצד שני צריך לשים לב שהאכיפה היא שוויונית. ורק כך אני חושב שיהיה אפשר באמת לרתום את כל האוכלוסייה הישראלית להישמע כמו שצריך. לצערי, תם זמננו להיום. אני מקווה שצלחתי לענות לפחות לחלק מהדברים. תודה ששלחתם את השאלות והשתתפתם. מקווה עוד פעם שצלחתי לענות. מיד אחרינו זמן כנסת. תישארו, יהיה מעניין. להתראות.